התמונה הזאת מספרת סיפור שלם על חברות, על השלמה עם הגורל ועל טרגדיה גדולה. זה קרה בסוף השבוע בצפון איטליה, שם ירדו גשמים עזים שגרמו להצפות. שלושת החברים, פטריציה, ביאנקה ובן זוגה קריסטיאן, נקלעו לשיטפונות האדירים. מחצים שהגיעו למקום לא הצליחו לחלץ אותם, הם התחבקו ארוכות על סלע קטן רגע לפני שמפלס המים עלה והשיטפון סחף אותם. אנשי כוחות ההצלה ומקומיים שהיו שם וגם תיעדו אותם מספרים שהשליחו חבל וכמעט הצליחו לחלץ אותם, אבל התנאים הקשים והפאניקה שאחזה בהם קבעו את גורלם. השלושה בשנות ה-20 לחייהם נסחפו ונעלמו, ואז החל מבצע חילוץ בניסיון לאתר אותם על הקרקע, באוויר ובמים. אתמול אחרי חיפושים הותרו גופותיהן של שתי הצעירות החברות, פטריציה וביאנקה, כקילומטר בלבד מהסלע שעליו עמדו. כעת מחפשים הצוותים אחר קריסטיאן שעדיין נעדר, והערכה היא שגם הוא כבר אינו בין החיים. hanno trovato Cristian, lo stanno ancora cercando, ci chiede. תמונת שלושת החברים המחובקים רגע לפני האסון תישאר זיכרון מחברות אמיצה.